תבין, יש פה עניין אחר. העניין זה לנסות להבין את המציאות. אתה בסופו של דבר צריך להסתכל למציאות בעיניים. פעם אחת ולתמיד להחליט מי החליט שזה טוב וזה רע. מי החליט? מי קיבל את ההחלטה? כל החיים כולם, כל הסבל והאושר והטוב והרע, הכל מושתת על הטוב והרע. תפיסת הטוב והרע. תפיסת הטוב והרע. שאתה אומר, זה טוב וזה... כאילו, כל פעולה שאתה עושה, זה נובע מתפיסת טוב ורע. כל רגש שאתה מרגיש, זה נובע מתפיסת טוב ורע. כל רצון שאתה רוצה, זה נובע מתפיסת טוב ורע. עכשיו, בן אדם הוא כל כך טיפש, שהוא חי חיים שלמים בלי להבין לפי מה הוא החליט שזה טוב וזה רע. תמיד, הוא סובל, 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 עובד, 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 ועוד מי אמר בכלל שזה טוב, אולי זה רע. הוא עובד ועובד ועובד, אבל מי אמר שזה טוב, אולי זה בכלל רע. הוא כאילו חי חיים שלמים, עושה פעולות, רוצה רצונות, והוא לא מסוגל להסביר למה זה טוב וזה רע, למה? כי ככה אתה רוצה, הוא אומר, טוב, ולמה זה טוב וזה רע? כי ככה אני רוצה. ולמה אתה רוצה את זה? כי זה טוב. ולמה זה טוב? כי אני רוצה. אבל למה? כאילו בכלל, למה אתה רוצה ולמה זה טוב? כאילו מי החליט, אל תרצה וזה לא יהיה טוב, אל תרצה אותו בכלל. מה מתאמץ חיים שלמים לעשות את זה? בדברים שאתה מוחק את ההגדרות מהמוח, אז בעצם זה לא, אין טוב ורע, זה לא משנה. ברגע שאתה מוחק, נגיד עכשיו היה לך אפשרות לשים איזשהו שלטר ומחוק את ההגדרה הזאת עם המוח, אבל היית סובל משום דבר. ומה השלטר? מה השלטר של המחיקה? האמת. להיות אמיתי, אם אתה אמיתי עם עצמך, 199% לצורך...